אתה רוצה במינימום זמן להגיע לקהל, במינימום זמן להגיע לאנשים, במינימום זמן לייצר הצעה, במינימום זמן לייצר שירות, במינימום זמן לחתור למגע, לשפר את החיים של אנשים, נקודה. אני יכול להתערב איתך שמי שאומר אני לא יודע מה אני רוצה, לא, אתה מפחד לצאת החוצה, לבחון את מה שאתה יודע שאתה רוצה מול העולם. ייעוד זה לא הנקודה העתידית של מה אתה רוצה, ייעוד זה מה צריכים ממני עכשיו. ולא משנה מה זה. ולא משנה מה זה. כשמישהו פונה אליך, מרגישים את האנרגיה, את התדר של למה הוא פנה לך. הוא בא לקחת או לתת. אני סומך ובטוח שזה המסר שאני צריך להנגיש ולהביא לעולם. וללא תלות באיך הוא יתקבל, אני יודע שעצם הפצתו לעולם זאת התוצאה. אמן, שלום, פאבליש. ברוכים וברוכות הבאים לעוד פרק של כוח היולי. פרק 22, באמת מרגש מאוד שהגענו לכאן, והיום אני מורח מיוחד מאוד, שהוא מנטור, מורה וחבר יקר, איתן עזריה. בן אדם עם פודקאסט שקוראים לו הביולוגיה של הווינרים, שיש בו מעל 260 פרקים. תחשבו איזה מטורף זה. התראיין בעשרות פודקאסטים, נותן הרצאות וסדנאות לארגונים הגדולים ביותר בעולם, מכשיר מאמנים מנטליים, מעל 100 מאמנים בשנה, באמת איש של עשייה בלתי נגמרת. והיום לקחתי אותו כאן לפרק, שמה שנקרא להוציא ממנו את הכל, את כל הדברים אותי מעניין לדעת, ואני מאמין שגם אתכם. לא עשיתי לו הנחות ולא ויתורים, דיברנו על פוקוס, על מיקוד, על איך להיות או איך לזהות אנשים, או איך לזהות שאנחנו במצב של נתינה, ולאו דווקא של לקיחה. ובאמת גם עשינו כמה הפתעות קטנות תוך כדי הפרק, ובסוף גם אני משאיר לכם בונוס קטן של סשן הנשימה, שאותו עשינו ממש לפני הפרק, שאיתו אנחנו התמקדנו כאן ברגע האמת, מתוך החיבור המיוחד שלי ושל איתן שקשור לנשימה, לקרח, לאימון מנטלי וכל הדברים האלה יחד. פרק מרתק, בואו נצלול פנימה. בוקר טוב. בוקר טוב. איתן עזריה. איזה כיף. כיף להיות. איך היית מתאר את ההרגשה שיש לך עכשיו? נוכחת. איזה כיף. ממש. כמו שרק אתה יודע לעשות לי. זה הנוכחות, זה לא אני, זה הנשימה. אבל וואו, טוב, אז איזה כיף. אז נכנסים לפרק הזה בנוכחות, והאמת שהכנתי לך, וואו, כמה שאלות. צריך אותך חד. אז אנחנו מתחילים, האמת, בנושא המרכזי של הפרק הזה מבחינתי, זה כזה מין שאלה גדולה, איתה נתחיל, ואז רגע לפרק את זה לאט לאט. בככה כמה מילים, מה השיטה שלך, מה הדרך שלך לייצר פוקוס ומיקוד ביום יום? להרגיש בנוח, להיות אנוכי, עבור הייעוד שנועדת לעשות. והתשובה הקלאסית אמורה להיות, שים את הצ'קליסט, שים את המטרות, תדרג, תיעדוף, זה לא שם. משהו בתוכנו צריך לוותר על מי שאני עכשיו, לטובת החזון שאני רוצה לחיות. ופוקוס הוא לא מה אני עושה, פוקוס הוא מה אני מסיר, מה אני מעיף, מה אני בוחר להגיד, תקשיב, בא לי מאוד לעשות אותך, בא לי מאוד, אבל אני יודע שאני לא יכול עכשיו לתת לך תשומת הלב. זאת אומרת שפוקוס זה לא מה אני צריך לעשות, אלא הצרכים והרצונות המתחרים שיש לך בשנייה שאתה יודע מה לעשות. נכון? אתה מכיר את זה? איך שאנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות, הכל פתאום נפתח לעוד רעיונות שאתה צריך לעשות. מעולה. זאת אומרת, זה בול מה שקורה. הוויז'ן, נכון? כאילו, אני יודע מה עליי לעשות, ואיך שיש לך רעיון, מיזם, ספר, פוסט, הרגל חדש שאתה רוצה להכניס, והוא נראה טוב, והוא נראה נכון, מרגיש כל כך מדויק,
פתאום החיים מביאים לך עוד 200 כאלה יותר טובים. פתאום מתקשרים אליך, אומרים, אתה שומע, יש לי את הרעיון המיזם הזה, והוא גם נשמע טוב. כאילו פתאום יש איזושהי תחרות לא נורמלית, לא כשאתה לא יודע מה אתה צריך לעשות, אלא בדיוק כשאתה יודע מה אתה צריך לעשות. יש לך דוגמה ספציפית מהחיים שלך? מה פתאום, אצלי הכל פיקס, אחי, אין מושלם, מדויק. אין מתחרים, אתה... בשנייה שאני צריך להתכנס לאיזשהו שירות, מוצר, פתאום יצוצו עוד 500 שאני יודע שהם נכונים אולי אפילו יותר ממנו. פתאום התקשרו אנשים ויגידו, תקשיב, יש לי בדיוק איך לקחת את מה שאתה עושה לפה. יש לי איך להרחיב את מה שאתה עושה לפה. באופן טבעי אתה אומר, יו, איזה יופי, חשבתי על הדבר הזה, אבל זה בדיוק הלא הכי חשוב שאתה צריך להגיד. זה הכי קשה. אז אם אנחנו רגע נהיה מודעים לעובדה שברגע שאתה יודע במה אתה צריך להתפקס, קחו בחשבון, או קח בחשבון, שיצוצו עוד 200 דברים שהם תחרות על מוקד הפוקוס הכי חשוב שלך, אל תיפלו לפח הזה. אוקיי. כי הם לא כאלה. בדיוק. לא כאלה גדולים. מצוין, אז עכשיו, עוד רגע, אני הולך להקשות עליך קצת יותר עם השאלה הזאת. אגב, אני עונה לך ולא אומר שאני מאסטר פוקוס. בוא, ככה, בוא נעשה את זה. מקדים את המכה של השאלה הבאה. בדיוק, הבנתי. הבנת, זה בוא נעשה את זה ככה מסודר. יש לך, אני חושב, כבר מעל 260 פרקים, נכון? בפודקאסט שלך לבד. חוץ מכל אני לא יודע כמה עשרות פודקאסטים שהתראיינת בהם, מאות שעות של הרצאות. כאילו, בוא נגיד, מי שרוצה תוכן של איתן עזריה, יש לו. עכשיו, אני פוגש ביום-יום שלי מלא יזמים, בעלי עסקים, אנשים צעירים, אפילו סטודנטים, כך בזה, ואני קולט שהבעיה הגדולה ביותר של הדור הזה, היא שהאפשרויות הן כאילו בלתי נגמרות, כל יומיים העולם משתנה, וקצת כאילו אפילו אין הצדקה לייצר, אני אקרא לזה פוקוס לעבר דבר מסוים, אני אסביר את זה רגע, כי היום אני לא הולך, אני הולך, שנקרא, להקשות עליך בדברים שאתה גם ככה מדבר אותם, אבל להנגיש אותם ממש אליי. אני ממש ספציפית, יש לי כאן, נקרא, לקחתי סשן אימון אישי מאיתן עזריה, ומה שנקרא, אמרת שאתה לא עושה כבר אימונים אישיים, אז הנה, השגתי אחד. בכל מקרה, אז דווקא בתוך כל הדבר הזה, ונכון שהדבר החשוב הוא להגיד לא, וברור לי, סתם שהנה, זה פרק 22, מטורף של הפודקאסט. עכשיו, כשהתחלתי את הפודקאסט, אמרתי, אני רוצה להגיע לפרק 100. אז אני אחליט מה לעשות עם כאילו, כי בלי זה אין לי. ווואלה, זה קשה מאוד, בדיוק מה שאתה אומר, פתאום מגיעה ההזדמנות הבאה, כי אנשים בעלי עסקים צעירים, או יזמים, או סטודנטים, או לא משנה מי, מתחילים עשייה, מתחילים משהו, ואז באה הזדמנות, איך אני יודע שזה לא השליחות, אולי זה השליחות שלי? כאילו, איך אתה יודע שהדבר שאותו בחרת, הוא הדבר לעשות? האמת שאלה קשה, אמיתי. כי התשובה צריכה להיות שהסיפור של ייעוד ושליחות, הוא מה צריך ממני עכשיו. ועכשיו צריכים מאיתנו לא מעט דברים. ואם החלום שלך, המטרה שלך, הרצון שלך, הוא לעשות פרק 100, להגיע לפרק 100 ולהיות שם בנוכחות, הייתי שואל אותך שאלה יותר משמעותית. מה הסיפור? מה הקטע של החיים שלך? מה הוויז'ן? כאילו, באמת, קח אותי רגע, כן? אליי? עשית פרק 100. אוקיי. הגעת לפרק, היית שם. צפו, ראו, נהנו, חוו, שזה לדעתי מדהים לכל הדעות. אוקיי, מה קרה שם? מה קרה שם? כמה אנשים הושפעו? מי הושפעו? מה הוויז'ן, האג'נדה, החזון של 100 פרקים? אתה כבר שם. אחרי פרק 100, ואני גם לוקח אותך. אתה בנוכחות מלאה, אתה נהנה, יש לך אנרגיה לעוד 1000 פרקים. אתה כאילו אומר, בוא'נה, אני בפרק 100 רק התחממתי. קח אותי רגע לשם. מה קורה שם? אז אתה יודע מה הקטע המצחיק? אצלי, אני אומר, כשאני אגיע לפרק 100, זה אולי אסטרטגיה פנימית שלי, להוריד לחץ מהיום. אני אומר, כשאני אהיה שם, אני אדע טוב יותר מה אני רוצה לעשות. אתה מבין? כן? נגיד שידעת מה אתה רוצה לעשות. נו, מה נתן לך? אתה יודע מה לעשות. כן. מה זה הדבר הזה? זה בדיוק, כאילו, מה שאני כל הזמן חושב עליו, כי אתה אומר, יש אתה יודע, את התוצאות שאנחנו רוצים להשיג, כלומר,
לעשות 100 פרקים, אבל 100 פרקים יש גם איזושהי תוצאה, שמדידה, סתם אנחנו מדברים במקרה על פודקאסט, אבל זה לכל דבר, כמה האזנות, כמה צפיות, וכו'. אז אני אומר לעצמי, שנייה, אם אתה עושה 100 פרקים ואין האזנות, נגיד לזה, אז משהו לא מדויק. כאילו, כן, התוצאה היא מאוד חשובה. אז כשאתה שואל אותי מה החזון, מה זה, אני מסתכל, אני אומר, רגע, אם אני אגיע ל100 פרקים, אז יהיו כנראה אלפי אנשים שהשפעתי עליהם, נגעתי בהם בדרך, וכנראה משם אני אלמד אולי טוב יותר. אז התשובה צריכה לבוא או לנבוע ממקום אחר. המטרה שלך היא לא 100 פרקים. המטרה שלך היא להעביר 100 פעמים את המסר שלשמו נועדת לחיות כאן את החיים. ועם נשימה ובלנס ואיזון וסטייט אוף ביינג וכל הערכים המדהימים שאתה נותן, הם המטרה. 100 פרקים זה תוצר לוואי של המסר. אתה לא עושה 100 פרקים כדי שיאזינו הרבה אנשים. אתה מעביר את המסר שלשמו הגעת לעולם, את השליחות שלך שלשמה שהגעת לעולם, באופן תדיר של 100 פרקים, ללא תלות במה יקרה שם. אתה לא עובד על תוצאה שנקראת 100 פרקים, אתה עובד על הכלי שנקרא נבו, שמסוגל לנשום בעולם שכולם מחפשים את ה-next shiny object, שכולם מחפשים את הדבר הנוצץ הבא. אתה אומר, אני כאן, כי אני מאמין שזה הדבר הכי חשוב היום. ואני אהיה נוכח למסר הזה מספיק פעמים, בעיקר כשלא בא לי להקליט, או בעיקר כשלא יהיו הרבה האזנות. למה? כי יכול מאוד להיות שב100 פרקים יתווספו לך רק עוד 100 מאזינים, עוד 20 מאזינים, עוד 5,000, אני לא יודע. ואני אזרוק לך דברים שקורים. אולי אחד מהם הוא בעלים של חברה גדולה שיש לו 10,000 עובדים והוא הזמין אותך, קרה לי. אולי אחד מהם, אותי איזה אימא ששמע את הפרק וזה יציל את הילד שלה. אולי, זאת אומרת, אל תנהל כרגע, ואל תאנוס כרגע את התוצאות שאתה חושב שמהפרקים יביאו לך. אלא, בוא נקבל רגע איזו החלטה קצת יותר גדולה של, אני רוצה להיות 100 פרקים. אני מחזיק 100 פרקים. אני מחזיק ימים, שבועות, state of mind של אדם שעברו דרכו 100 פרקים. ונכון שהם השתנו ויהיו ויעברו, וכשאני בא להקליט פרק, ואתה יודע, כל פעם שהפודקאסט כזה עבר אבולוציה מה100 הפרקים הראשונים עד פרק 200, ואני מתהווה בתוכו ומשתדרג בתוכו, ואנשים שומעים את השינוי בתוכו, ופתאום כשיש איזשהו, תמיד הטווח הוא בין שבוע לשבועיים, הייתה תקופה, אנחנו, אתה יודע, רבועי מלחמות, אז גם אני, אפילו שיתפתי בפודקאסט, שנייה רגע, לפעמים אני לא מצליח להקליט פרק. מלחמה, איראן, ישראל, מלחמה בתוך מלחמה, דברים. אז כשאני, בטווח של שבועיים, יש לי גרייס מהמאזינים, אני מגניב פעם בשבועיים, איך שעוברים שבועיים בלי איזה פרק, ישר אני מקבל, מה העניינים? מה קורה עם הפרק? מה, יש מצב שלא העלית הפרק? זאת אומרת, הבטחת לנו. הבטחת לנו, אתה מחויב לנו, אתה פה בעסקה איתנו. אתה עובד אצלנו, בדיוק. אתה עובד אצלנו בכל הפקקים שאנחנו נשים. ומה שאולי אני מנסה לומר, זה שעיקר העבודה היא על עצמנו, כן? על עצמנו ככלי ולא על התוצאה. זאת אומרת, זה כל הסיפור. ולכן הבקשה היא להיפרד ממה זה יניב לי. להיפרד מלקחת. להיפרד ממתי אני רואה את התוצאה המיידית. להיפרד מזה, וזה קשה להיפרד כי באופן טבעי אני רוצה תוצאות, אבל הדרך הכי טובה להשיג תוצאות היא להיות משוחרר מהם, ולתת רגע לבורא להחליט מתי יביא לנו את הדבר הזה. זאת אומרת שמצד אחד אני all in לעבר התוצאות, מצד שני אני משחרר את הסטופר ואת האחיזה ואת הנזקקות למתי הם יבואו. זה תנועה כזאת, כן, אני ואתה, יש לנו שיחות לא מעט עמוקות, בארון הספרים היהודי, בטח בחסידות, הסוד שנקרא סוד הביטול, או היכולת להיות בביטול, אומר, ביטול זה לא אני מתבטל ולא עושה פרקים. ושוב פעם, לוקחים פרקים רק כרעיון. ביטול זה אומר, אני נותן לכל המסר שצריך לעבור דרכי, כן? לכל האור האלוקי שצריך להתעבוד דרכי, נותן, אומר לו, בוא תעבור דרכי. בוא, אני רגע אהיה כלי לפרק, בוא תעבור, נעשה מה שצריך. לא יודע, נעשה נשימות, נביא את הפרק, נביא אורחים משוגעים, נתקיל, תבוא, בוא תעבור. אחרי שעברת, אני הולך להישען אחורה ויגיד, עכשיו תעשה עם זה מה שאתה רוצה. כן? זה כמו... כאילו בדוגמה של פרק, סתם, כי זה שלנו עכשיו,
או אפילו, לא יודע, ריל באינסטגרם, כן? זה כאילו, תן למסר המזוקק שלך לעבור דרך הזה, אבל אחרי שפרסמת אותו, זה לא מעניין מה קרה. גמרי. אז רגע, אני מתעכב איתך. מתעכב איתך על שני דברים. אז באמת, אחד האתגרים שקשים לי, שוב, אומר את זה, לא יודע, כאדם עם הרבה תחומי עניין שיש לי, וגם בדיוק כמו שאתה אומר, הרבה פעמים אני עושה איזשהו משהו, ואז מישהו יכול לבוא ולהגיד לי, וואו, אחי, וזה מטורף, ולהציע לי הזדמנות מדהימה. ולהגיד לי, אתה כל כך טוב בזה, אז תעשה את זה. אתה כל כך טוב. עכשיו, אני מדמיין אפילו את המאזינים שלנו בבית, כאילו ככה, לא יודע, חבר'ה צעירים, כל הזה AI בעולם, מלחמות, פה, שם, וואלה, אפילו לדעת מה המסר, שזה אולי השאלה המהותית שלי כאן, איך אני יודע מה המסר, שעכשיו בוא אני צריך להתמקד. אפילו עליי, יש לנו היסטוריה כבר די ארוכה של שעות יחד, ואתה יודע, כל פעם, כל מפגש זה אפילו קצת אחר. לפעמים למדתי אצלך את הקורס מאמנים, הולכים לא יודע מה, ליום וולנס שלי ושלך בסננטו שם, עושים נשימות, אז מה, אני מדבר על נשימה? אתה בעצמך אמרת לי, די כבר דבר איתי נשימה וקרח ועניינים, זה לא מה שאתה מעביר. כאילו, תלמד אותי. שאלה מדהימה, ואני חושב שאני יושב פה היום כשיש לי תשובה. אחרי הרבה זמן. והתשובה תחלק לכמה שלבים. אחד, לוקח זמן להבין את המסר שלך, אבל הדרך להבין את המסר שלך היא לא לחכות לזקק אותו בפנים, אלא לדבר אותו הרבה עם העולם ולראות איך הוא פוגש את האנשים. Okay? זאת אומרת, אתה יודע, ומי שמכיר את הפודקאסט שלי, הביולוגיה של הווינרים, יודע שבכל פעם שמגיע אליי מישהו ואומר לי, אני אוהב את הפודקאסט ואני שומע, והוא כותבים לי באינסטגרם, עכשיו אני מתקיל אותם, מה לקחת מהפודקאסט? תן לי מה התכלס של הפודקאסט? אני שואל אותם ישר. אני יודע מה התכלס, אבל אני לא רלוונטי, כי אני רוצה לדעת איך המסר הוא עבר. כולם אומרים לי, הבנתי סוף סוף שאני לא התוצאות שלי, ואם אני לא התוצאות שלי, אני יכול להיות עם רגל על הגז לעבר הדברים שאני רוצה, כי ניצחונות והפסדים בדרך לא יגדירו אותי, אז אני הולך קדימה. אמר לו תודה, חיבוק, ממשיך. וככה אני עושה עם כל מאזין של הביולוגיה. אם אתה תראה תכתובות שלי או כל מי שזה, פוגשים אותי בים, באימונים, תוך כדי וזה, אוהבים את הפודקאסט, אומר מדהים, איזה פרק אתה? קודם כל עושה להם מבחן. קודם כל נראה שבאמת. קודם כל בוא נראה וזה. אני מוחזב שלא הזנת להכל. 250, תפנה זמן. ואז אני שואל, מה לקחת? קח אותי. ועכשיו כל אחד ייקח אותי, אבל כשאני אשאל אותם מה האסנס. ואז אני בעצם יבין מה המסר שעבר ובאמת יושב אצלם בלב, בנפש, בנשמה. ואז אני מרגיש שאני לא, אתה יודע, תקוע בחדר סרטוטים הפרטי שלי, של הלב, של הנפש, ואני מסתכל החוצה לשמוע אותם. וזה כל פעם מזקק את עצמו. ואותו דבר, גם אני יודע למי אני יותר יכול לעזור ולמי לא. ברור שהמסר הזה יכול לעזור להרבה אנשים, ואולי לכל אדם שרוצה לממש את הייעוד שלו. להיות משוחרר, באמת ממתי תבוא התוצאה. איך זה יקרה? למה? כי כשאתה באמת לא מונע מהניצחונות וההפסדים שלך, אתה all in לעבר עשייה, אתה רוצה מימוש פוטנציאל, אתה שם. אבל אתה לא נותן לזה להגדיר אותך. ואז פתאום אתה קולט פתאום שמתי לב וזה קרה לי בעיקר ב3 שנים האחרונות, כשהתחלתי להתבונן מי נכנס לתוכנית להכשרת מאמנים. מי האנשים שיושבים בחדר? והייתי רוצה נורא שכל מי שרוצה ללמוד אימון ישב בחדר, אבל זה לא מתאים לכל מי שרוצה. זה לא מתאים למי שאולי בתחילת דרכו ורוצה, לא, זה מתאים לאנשים שכבר עברו תהליכים, עברו מסע, עברו את כל, אתה יודע, את כל, נקרא לזה ה-stage 1 של התפתחות אישית. והם כבר באיזה מקום שהם רוצים לחבר את הרוח והחומר עם פרקטיקה שמביאה בסוף אנשים לקצה של מטרה, של הישג. ולמה אני אומר את זה? כי ואני מחבר תכף את כל הנקודות, שפעם שמעתי יוטיובר מאוד מאוד מצליח, שאלו אותו מה הסוד שלך. אז מה הנטייה הייתה לשמוע מיוטיובר מצליח, כאילו אחד הגדולים, מה המשפט שהוא אומר בפתיחה, מה הוא, איך הוא מצלם, הוא אומר זה לא שם. הוא אומר אחרי כל וידאו שלי אני עושה תחקיר על הוידאו ומתבונן מה עבד או לא עבד. זאת אומרת אחרי שהוא כבר הוציא וידאו, הוציא מסר, הוציא פרק, הוציא איזשהו רגע, הוא אומר אני לא ממהר לקפוץ לדבר הבא, אני רגע עוצר
שנייה רגע, בודק רגע, מה היה שם? מה עבד שם? אז לקחתי את זה לפעילות שלנו בחברה, ואמרנו לא למהר רגע לקפוץ לדבר הבא, ובוא רגע נעצור, ולכן תחקיר של הדברים שקורים בחברה הוא משהו שאנחנו עושים, אנחנו עוצרים מתבוננים רגע ושואלים, מי האנשים שאנחנו הכי יכולים להשפיע עליהם על החיים? מה המסר שהכי השפיע עליהם? מי הם האנשים באמת שאולי יכולים לקבל המון, אבל עדיף שיעברו עוד איזה בשלות לפני שיגיעו. ואז אתה בעצם רואה שכשאתה שואל את השאלה, מה המסר שלי, תפסיק לחפש מה המסר שלך, תתחיל לדבר יותר בכל מיני זוויות את המסר שלך, ואתה פתאום תגלה איפה הוא מגיע הכי טוב. זאת אומרת שהמסר שלך הוא איכות הפידבק והחיבור של האנשים ששומעים אותו. לא אם הם אומרים לך, וואו, יא אלוף, יא אלופה, זה לא שם, כן? זה בונה, הבנתי מה אתה עושה לי בחיים. הבנתי איך אתה משפיע עליי. ואם אני שומע אנשים שפתחו עסקים בגלל הפודקאסט ועושים דברים מדהימים, אני אומר, וואי, איזה כיף, שאלתי אותם למה פתחתם עסקים? כי סוף סוף הבנתי מה אני רוצה, לא פחדתי לצאת, והייתי מוכן לכל האתגרים, הכישלונות שיבואו בדרך. אוי, מגניב, תודה. אתה מבין? זאת אומרת שלשאלתך, המסר הוא לא אני אלך לסדנת חזון ואז אני אעשה. לא. once הורדתי את המשפט וחצי שאני מאמין בו, בוא תתחיל לדבר אותו. בכמה כיוונים. אז זהו, אז זה כאילו... אוקיי, מעולה. אז זה מצוין. אז זה מחזיר אותי בעצם לנקודת ההתחלה, בקטע טוב, שהרי כנראה שהדבר שאתה אומר עכשיו חדר גם אליי, ואז אצלי ההבנה הייתה, אוקיי, למה 100 פרקים? כדי לזקק את המסר, נכון? מתוך הדבר, כמו שנס דיילי, נכון? הוא אמר, עשה כמה, לא זוכר כמה זה היה, 200? 360 תכנים בשנה, תוכן ביום. שלא הביאו כלום בהתחלה. כן. מה זה לא הביאו כלום? אז אוקיי, עכשיו אני, כאילו, השלב הבא של הדבר הזה. כשלא מגיעה התוצאה, שתוצאה יכולה להימדד בלייקים, בהאזנות וכו', כי אז אם אין לך את זה, אין לך גם תחקיר, נכון? אתה לא יודע על בסיס מה, אתה יכול להגיד, אוקיי, לא האזינו. אתה יכול להגיד, אוקיי, האזינו כך וכך. אני דווקא רוצה לדבר על סוג אחר של תוצאה, של מה שאמרת, שזה תוצאה כלכלית. נכון? בן אדם רוצה לעשות משהו חדש, והוא לא מצליח להרוויח ממנו כסף. או הפוך, שזה משהו שאני מתמודד איתו הרבה, שאתה אומר, אני מרגיש שכאן יש את השליחות שלי, אבל אני יודע לעשות אולי יותר כסף במקום אחר, שהוא לא השליחות שלי. כן, של למשל, לא יודע, החברה הקודמת שהייתה לי, או בדיוק הייתה לי שיחה עם חבר שהוא היה השותף שלי שם, שהוא בדיוק לקח פיבוט לעולם של AI, והוא צומח ומטורף, ואומר לי, אחי, בוא כאילו, יש כאן, רק צריך אנשים. עכשיו זה מפתה, כי אתה אומר, רגע, כאילו, במרכאות זה כסף קל. אבל, אוקיי, הבנת את השאלה? כן. דוגמה קלאסית לרצונות מתחרים, או לרעיונות מתחרים, ברגע שאתה רוצה ברגע שאתה יודע שאתה צריך לשים את הפוקוס בדבר אחד. עכשיו, המילה אין בזה כסף, מאוד בעייתית. אין בזה כסף עכשיו. כסף הוא תוצר לוואי של איכות האינטראקציה שלך עם אנשים. נכון? כסף הוא לא המטרה, הוא לא הקצה. כסף הוא תוצר לוואי של איכות האינטראקציה והדרך שבה הצלחת לשנות חיים של אנשים. זאת אומרת, אם אתה מסתכל על אין בזה כסף, אני לא אעשה עליך חיים קלים. זה לא אין בזה כסף. זה אני עדיין לא הצלחתי לשנות לאנשים יותר טוב את איכות חייהם דרך השירות הראשון, השני, הנוכחי שלי. זה שב-AI יש כסף, זה לא ב-AI יש כסף. ב-AI אדם מצא דרך ה-AI, וזה לא משנה באיזה פלטפורמה הוא בנה, לשפר את איכות של החיים של אנשים. נקודה. זאת אומרת שהשיחה לא צריכה להיות יש בזה כסף או אין בזה כסף. השיחה צריכה להיות האם בניתי שירות, מוצר, האם התאמצתי בסקרנות, לא ישנתי בלילה, כתבתי כל דבר, אחרי שניסיתי למכור משהו והוא לא עבד, לא הלכתי כמו קורבן הביתה, אלא הלכתי בהתלהבות ואמרתי, בוא'נה, ניסיתי את הדבר הזה. זה לא עבד, אני יודע שיש לי משהו טוב להביא לעולם, אני חייב לקום בבוקר עם זווית נוספת, חדשה.
ואתמול הייתה לי שיחה עם חבר, והוא אומר לי, חבר שלי עשה הכל ולא הצליח. אמרתי, עצור, מה זה עשה הכל? הוא עשה הכל ולא הצליח? עשה הכל ולא הצליח. אמרתי, מי החליט שהוא עשה הכל? מהמם. מי החליט מה זה הצלחה? לא, עשה הכל? זאת אומרת, אם אתה אומר לי שהוא עשה הכל, אתה אומר לי שהוא עצר מתישהו. אם עצרת מתישהו, לא עשית הכל. זאת אומרת, אני רוצה רגע שאם ניקח את השיחה לשיחה קשה, זה שכשאנשים מדברים, הם גם באיזשהו שלב מחליטים איך ומתי, או מה כמות העבודה שאני צריך לעשות כדי לראות תוצאות. שים לב, בשיחה אני רוצה לשחרר אותנו מזה. כן. כן? אז לא יודע אם... אני מבין. פשוט, מה שאני פוגש ביום יום, זה בדיוק את זה. זה כאילו את סבבה, אח שלי. כאילו, אוקיי, גבוה, אבל אני צריך לסגור את החודש. אני איתך. לך תעשה AI, 80 שעות בשבוע, 20 שעות בשבוע, תעשה כסף מ-AI, כשבו זמנית אתה ממשיך לבנות את החלום האמיתי שלך. אני לא יקל בשיחה הזאת על אף אחד. זה לא צריך להיות או זה או זה. אתה יודע, אמרה מוכרת, כן? שתעשה כסף פארט-טיים ג'וב, בשביל שבשאר הזמן תעבוד על הביג דרימס, על החלומות הגדולים שלך. אז אני אומר, כן. זאת אומרת, כדי שיהיה לך את הזכות לפנות שעות לחלומות שלך, לך תעשה כסף. אין בעיה. בדברים שאתה פחות אוהב, אולי, כן. אין בעיה. זה די נדיר שאנחנו זוכים לעבוד בעבודת חלומותינו וליהנות ממנה. אבל ייעוד זה לא דבר שהוא הכי נוח. ייעוד אומר לך, אין לך כסף, לך, תעבוד במשהו שיש בו כסף, לצורך העניין, כדי שלא תוותר על הייעוד שלך. אבל אצל רוב האנשים זה או-או. אני אומר, למה או-או? אם ייעוד נועד עבורך, הייעוד הוא בשבילך. זאת אומרת, ואולי משפט פה שרגע ייתן גם ירים שנייה רגע לאנשים שלא זה, מה שנועדתם להשיג שלכם אתם תשיגו. אני באמת מאמין בזה. משהו שלך, אף אחד לא ייקח ממך את זה. כן. את המטרות, החלומות שנועדנו להשיג, אבל מישהו צריך לעשות את הדרך. אז אני ככה שם בעיניים את התשובה פה, כדי שלא ישתמע, לך תתפטר מהעבודה, והכל בסדר, החלומות יגיעו. לא, אולי אתה צריך לעבוד ולהישאר במקום ובעבודה, שעדיין תביא את הפרנסה הביתה, את הלחם, כי אחרת גם לא תהיה פנוי ופתוח לחלומות האחרים. אז כמו שהבטחתי, אני היום מקשה עליך. עוד עכשיו... עוד על הזה. אוקיי. רגע אחד נשחרר את הנקודה הזאת, כי באמת מאוד חשובה לי. כי בא בחור, שוב, נגיד, בחורה צעירים יחסית, סיימו, לא יודע מה, עשו תואר, לא עשו תואר, זה פה, שם, מבולבלים. עכשיו, צד אחד, כי דיברנו על פוקוס, הרי איך מייצרים פוקוס, איך אני מבין מה המסר שלי, מה הייעוד שלי. עכשיו אתה גם אמרת משהו אחר, אתה אמרת, וואלה, יש מצב שחלק מהייעוד שלך, זה במרכאות לא לעשות את הייעוד שלך, כאילו, לעבוד במשהו אחר. רגע, ובעצם, אותו בלבול יכול להגיד, רגע, עכשיו אני צריך לטחון שעות במלצרות, שלא משאיר לי זמן לעשות את במרכאות ייעוד שלי. אתה מבין? כאילו... אני אעשה לך את זה פשוט. יאללה. אתה רוצה במינימום זמן להגיע לקהל. במינימום זמן להגיע לאנשים. במינימום זמן לייצר הצעה. במינימום זמן לייצר שירות. במינימום זמן לחתור למגע, לשפר את החיים של אנשים, נקודה. אני יכול להתערב איתך שמי שאומר אני לא יודע מה אני רוצה, לא, אתה מפחד לצאת החוצה, לבחון את מה שאתה יודע שאתה רוצה מול העולם. נחזור על זה. הגאפ של רוב האנשים הוא הגאפ של היציאה לדרך לביצוע. לכן בהכשרת מאמנים, אתה מכיר את זה, עיקר העבודה, בטח של אימון מנטלי, זה psychology of performance, הפסיכולוגיה של הביצועים. לא הפסיכולוגיה של התכנונים, לא הפסיכולוגיה של המגנותים, לא, הפסיכולוגיה של הביצועים. ולכן, כשאנשים מבזבזים זמן, שורפים כסף שאין להם, ממתינים יותר מדי זמן, זה לא כי הם לא יודעים מה הם רוצים, אלא כי... באחוז אחד שהם יודעים מה הם רוצים, הם לא מוכנים לבחון. אם אתה לא מוכן לבחון את האחוז אחד שאתה יודע שאתה רוצה, וזה לא יודע איפה זה, כן? בשירות, במוצר, בדף נחיתה שיספר מה אתה עושה, אל תצפה שתשובות טובות יגיעו. ואני יודע שמה שאני אומר עכשיו, זה בדיוק הקטע הזה שאנשים שומעים את הפודקאסט עכשיו, אומרים, יאללה, הרסת לי עכשיו. אני כבר בניתי שתיתן לי איזה חלקים ואיזה רבדים יותר פנימיים, רוחניים. לא. זימון מציאות. זימון מציאות, מגנותים. עכשיו, אין בעיה עם זימון מציאות. אבל מי יביא לך אותה אם אין לך כלי להכיל אותה? כלי זה אומר שאני יודע להעביר במינימום זמן את
הוויז'ן, את החלום, את הרצון, את המטרה שיש לי לחודש הקרוב, את היותר כסף שאני רוצה אולי לעשות החודש, במוצר שייתן ערך בשווי הכסף הזה. זאת אומרת, אם אני רוצה להגדיל את ההכנסה שלי ב-2,000, איך נראית אנרגיה שמשנה לאדם את החיים? איך נראית אנרגיה של 2,000 שקלים? איך נראה ערך של 2,000 שקלים? איך הוא נראה? וואלה, האמת שיכול להיות, עכשיו שאני חושב על זה, זרוק מקצוע. של אנשים שפוגשים אותך, יזמים שמתייעצים איתך, אנשים עורך דין, מאמן מנטלי. סבבה, עורך דין, מאמן מנטלי, איך אני יכול לייצר מפגש שיסגור לאנשים בעיות שעולות להם הרבה יותר מ-2,000 שקלים. שעולות להם 20,000 ש"ח בשנה. אני מאמין בכל ליבי שכשאנשים מגיעים לתוכנית הכשרת מאמנים שלי, הם עברו ובזבזו והשקיעו המון כסף בתכנים מדהימים, בכלים טובים, אבל הם עדיין לא יצאו איתם לדרך. מה שאני יודע להגיד להם, כאן אתם, לא תהיה לכם ברירה, אלא לא תהיה לכם אפשרות לברוח מהייעוד שלכם. אני שם בחתימה מלאה את ההבטחה הזו. זה מה שאני יודע להביא. שים לב, אני מתקשר ערך של היציאה. ערך של, אתה לא תוכל יותר להישאר על התנור או על הגדר. אז אני מזמין אנשים להגיד, קחו דף. ותרשמו עכשיו את החיים של בן אדם אחרי שהוא עבר את השירות שלכם. אחרי שהוא עבר את התהליך שלכם. אנשים לא מעניין אותם את הדרך, כרגע מעניין אותם מי אני אהיה אחרי השירות שלכם. ושים לב מה אני עושה, אני רוצה רגע להוציא כמה שיותר החוצה, ושתפגשו יותר אנשים. והשיחה הזאת לוקחת אותנו, הנה הייתי פרקטי, כן, צאו החוצה וזה, ברובד הרוחני, למה קשה כל כך להגיע לסנדוויץ', לכוס קפה, נכון? אנחנו צריכים לקנות אוכל, אנחנו צריכים להזמין, אתה יודע, שירותים, אנחנו צריכים לפרנס את הבית, אנחנו צריכים להביא אוכל הביתה, אנחנו צריכים... גנים לילדים. גנים לילדים. חתיכת שירות. כן. ולמה אנחנו צריכים להזיע בשביל הסנדוויץ'? זאת שאלה טובה, נכון? כי אם תחשוב על זה, חיות, איכשהו זה בא להם די בקלות, נכון? כאילו, אתה יודע, פחות או יותר, כן? כן. לא יודע מה, האייל או העז או הפרה יוצאת, ולקחת עשב, וכאילו זה צ'יק צ'ק אצלה יחסית, נכון? כן. אבל אצלנו לא, אנחנו צריכים כאילו לעשות חתיכת מסע כדי שנוכל, שיהיה לנו את הכסף באשראי, את היכולת לשלם, אתה צריך לעשות מלא דברים. למה? כי בורא עולם רצה שנעבור דרך בני אדם לפני שנראה את השקל. נעבור דרך, תסביר. נעבור דרך בני אדם זה אומר שנייצר מערכות יחסים, שנהיה בקשר שהוא, אתה יודע, של תלות הדדית עם בני אדם, שלא תוכל להיות סוליסט, אחרת היית תקוע בחדר שלך, לבד, מבודד, אבל המטרה של החיים היא לייצר אחדות, תלות הדדית עם אנשים, לייצר איזשהו משהו גדול יותר מעצמך. שלא תקבל רק לעצמך, אלא גם שתוכל לקיים בצורה מלאה את השליחות שלך, שזה אומר שהיא לא לבד, היא עם עוד אנשים. וזה חוק חיים. גם כשאתה חושב שאתה עושה כסף לבד באינטרנט, אתה נתת ערכים לבני אדם. זאת אומרת, משהו בך פגש בני אדם איכשהו. אני אגיד שאתה סוליסט שאוהב לשבת בחדר שלך, אבל אתה כותב טקסטים טובים. אתה יודע, להוביל אנשים תהליך בטקסטים נכונים, במוצרים נכונים. גם אם הם אונליין ולא ראית אף בן אדם בחיים, אתה עבדת קשה כדי לחשוב על איך לשפר חיים של בן אדם אחר. בסוף, בקצה, הוא גם שילם 27 שקלים, 2,000, 200, לא משנה כמה. זאת אומרת, שכשאדם חושב על הכסף, הוא מפספס את העיקרון. אתה צריך לחשוב על איך אני משנה לאדם חיים, וכתוצאה מזה, תוצר הלוואי של זה יהיה שהוא יגיד, בונה, חיי השתנו, בשביל זה אני מוכן להשקיע כמה שקלים או יותר. זאת אומרת כשאני חושב על ייעוד, אני חושב על לבחון במינימום זמן את הרעיונות שלי בשטח. ופודקאסט, ותוכן, ורילסים, וזה המקום המושלם להביא כמה שיותר את עצמך לשם. כי אז אתה יכול לבדוק את זה ולראות מה. גמרי. אוקיי. אז בוא נגיד, כי ככה זה באמת נקודה שאני אומר,
נגיד שהבנתי מה המסר שלי, פחות או יותר, ושכזה התחלתי לצאת החוצה ועניינים. ואז מגיע הדבר, האמת, הנה, חם מהתנור. אתה העלית סטורי אתמול, איזה 5 סטורים על ההרצאות שהיו לך, וזה פגש אותי בול. תכף נספר מה זה, אבל אני, אתמול, בערב, שיושב שבור במיטה, אחרי שבוע, שבתחילת השבוע היה אמור להיות לי שבוע כל כך פנוי, ובתחילת השבוע התקשרו אליי, הזמינו ממני 5 סדנות לשבוע הקרוב, שכבר יש הכל. ואני כאילו מזיז הזיה. סיימתי את השבוע הזה גמור. לא אכלתי טוב, לא התאמנתי, לא, גמור. כאילו אמרתי, מה עכשיו, ואז אני רואה את הסטורי המעצבן שלך. שאתה אומר, אותו דבר בסקייל אחר ובדברים אחרים, ואתה אומר, רגע, עשיתי את הדבר הזה, 5 סדנות, ואחד מהדברים תסביר שנייה רגע מה עשית, אבל אחד מהדברים שכתבת שם, זה שהדבר הזה גם אולי הוציא אותך מהפוקוס. כי יכול להיות, הנה זה מה שקרה לי, אני אמרתי את זה השבוע, בו אני כותב קורס דיגיטלי חדש, פתאום הכל נכנס, מילה לא כתבתי ב... וואו. אוקיי. גדול. תסביר רק מה היה שם בסטורי. עשיתי משהו שכאילו בחיים לא עשיתי, וזה 5 הרצאות ביומיים. שרק לסבר את האוזן, עבורי הרצאה של 1.25 שעות, זה ספרינט של החיים. זה התפוצצות של, מבחינתי של אנרגיה, של נוכחות עם בני אדם, שאת אף אחד לא מעניין שהייתה לך הרצאה קודם, ואת אף אחד לא מעניין אם הייתה טובה או לא, אם מחאו לך כפיים או לא מחאו לך, הם רוצים לקבל את הערך מאפס, כן? הם רוצים את הכל. טוב, בשבילך זה לא איזה 1.25 שעות. כן, זה לא אני לא מעביר שקפים של אקסל, אם כאילו יש לסבר כאילו את הדבר הזה, ועבורי זה אירוע, והמשרד שמייצג אותי יודע, הוא תמיד קורא לי, מר אנרגיה, מה העניינים? איך אנחנו עכשיו, כאילו, מה קורה עם המד דלק, מוכן או לא? כזה, קרן אלוף, אני חולה עלייך, כל הצוות. ווואלה, הלכתי על מהלך משוגע, כי משהו בתוכי ידע שצריכים אותי שם, שזה צומת מדהימה לפגוש אנשים מדהימים שמשפיעים בסקיילים על הרבה אנשים. אז זה היה ככה, ואתה יודע, ופתאום עוד פעם נכנסת עוד הרצאה, שזה המנכ"ל של ביימי, שהוא נהיה חבר, אומר לי, תקשיב, יש לנו קיק-אוף שאנחנו חייבים לעשות מאמצע השנה, בוא, עכשיו, אתה יודע, פתאום אמרתי לעצמי, אני מכיר את החברה, אנשים מדהימים, גם בא לי להיות שם. לונג סטורי שורט, עשיתי את זה ותכננתי את האירוע. ממש כמו ספורטאי על שמתכנן את האירוע, אתה יודע, קופסאות אוכל מוכנות, זמני זה, לקחתי לילה במלון, עשיתי הכל כדי שזה יקרה. אגב, לא ממליץ בדיעבד לעשות את זה. עבורי זה היה חתיכת אירוע, כי אחר כך הייתי צריך להתאושש 24 שעות, וכמו שדיברנו, הפוקוס שלי יצא ליומיים 3 מהחברה, אבל זה חלק מהמוצרים והשירותים של החברה. וכן, הסתובבתי אתמול, שזה היה יום אחרי, זה היה יום של הריקאברי אחרי, ואמרתי, וואו, אני קצת רחוק מהפוקוס והאג'נדה הרחוקת הטווח של החברה. אנחנו בונים עכשיו, אתה יודע, כמה דברים, אפרופו AI, אנחנו בונים איזושהי תשתית מאוד מאוד חזקה לשירות האימון המנטלי שאנחנו עושים. ומצד אחד זה מאוד מאוד ככה, אתה יודע, יושב עליך, ואז אתה אומר, רגע, אבל הפוקוס שלי היה, כמו שאתה אומר, לכתוב עכשיו קורס דיגיטלי, הפוקוס שלי היה לייצר, אבל אז קורה דבר מעניין. כשאתה מפסיק לחשוב על מה שאתה עושה בתור דברים נפרדים, וכשאתה מתחיל לחשוב על כל הדברים שאתה עושה בתור חלק מהדברים, כי תחשוב איך הקורס שלך יהיה עכשיו, אחרי 5 סדנאות שעשית. אתה יודע פי 1000 יותר. ברור. נוקח עוד משהו. הבוקר דיבר איתי אחד מהמשתתפים שהיה בהרצאה, שהוא גם בעלים של חברה נוספת בתוך הארגון שהייתי בו. הוא אמר לי, תקשיב, כל מה שהיה שם, אני חייב שנחשוב על איך אפשר להכניס את זה בסקיילים מאוד מאוד רחבים לכל עובד בארגון. זאת אומרת, שמשהו בתוכי הפסיק להיות אני פה עושה הרצאות, ופה אני עושה אימון מנטלי, ופה הכשרת מאמנים. לא, אני לא בתנועות שונות, אני בתנועה אחת, שבאה לידי ביטוי בכמה אופנים. זאת אומרת, תסביר, תן ממש זה אומר שאני רוצה שתסתכל עכשיו, אני אתן עליך ואז נחזור עליי, אתה לא עשית סדנאות, ויש לך גם קורס דיגיטלי. זה הכל אותו דבר, פשוט הביטוי שלו משתנה.
זאת אומרת שאתה כן תצטרך לשבת ולשים את הזמן על הקורס, אבל זה לא, אני מתנתק רגע מנבו של הסדנאות, ואני עכשיו צריך לעשות קורס. לא, זה אותו דבר, אני פשוט צריך לתרגם את זה אצלי. אותה שיטה שיצרתי עבור כדורגלן, היא תקפה גם ליזם, מנהל, בעל עסק, אדם שצריך להוביל תוצאות בכל ארגון. אני רואה את זה כבר אותו דבר. הפסקתי להילחם זה לכדורגלנים, אני רואה את זה אותו דבר, נכון, יש אדפטציות, יש שינויים, אבל אני מסתכל על זה במקום שבו אני אומר, כל שיפור שלי פה, משדרג את השיפור במקום אחר. ואם כבר AI, היום כשבונים סוכנים ב-AI, מה אתה בעצם אומר לסוכן? תקשיב, זה אני. נכון? אתה אומר לסוכן AI שאתה רוצה לבנות, תכיר אותי. זה התכנים שלי. ומה היופי, אם אנחנו עושים הקבלה? שסוכן AI הוא בעצם אותו סוכן שאם תביא לו עוד ידע, הוא לא יגיד, שיט, למה הרסת לי עכשיו? אני ידעתי משהו. הוא בונה, הוא לוקח את אותו ידע ואומר, אוקיי, on top of that, על מה שכבר יש לך, אני מכניס את הידע הנוסף, וממנו זה כבר ישתדרג לכל דבר. זאת אומרת שאני רוצה שתחשוב, או אני רוצה שנחשוב על החיים שלנו בתור חיים שכל מפגש שאני מאמין ככה שהוזמנו אליו, יש לו מטרה, סיבה לייעוד שלנו. יש לו סיבה. אוקיי, רגע, אז פה, הנה, בול הנקודה שאותי מטרידה. כי, נגיד, ספציפית, אני לקחתי את זה, אני ממש אספר אולי אפילו את הדברים עצמם, כדי לעשות את זה אפילו יותר קונקרטי. אז, באמת, הרבה זמן יש לי התלבטות, כי אני מטפל בנשימה, אני עושה סדנאות של נשימה, אני עושה סדנאות של קרח, אני עושה סדנאות בארגונים של אימון מנטלי, כלומר, כביכול דברים שונים, והיה איזשהו זמן שאמרתי, טוב, אני מפסיק לעשות סדנאות קרח. למה? כאילו, זה היה נראה לי, זה לא באמת המיקוד שלי, זה לא, הקרח מבחינתי הוא לא בדיוק המהות, אני מעביר דרך הקרח את המהות, למשל, ופתאום, מבול של סדנאות קרח. כאילו, ואני אומר, רגע, מה קורה פה? זה בדיוק מה שאתה, איך אני יודע, מתי להגיד לזה לא, ומתי כן. הפסקת לעשות סדנאות קרח כי עוד התחילו? שאלה טובה. לא כי עוד התחילו, אבל כי הרגשתי שזה כאילו, הרגשתי למשל שהייחודיות שלי לא באה לידי ביטוי, כשבשיחות נגיד עם הלקוחות, רגע, זה עושה סדנה, לא הבנתי מה הייחודיות, אמרתי, רגע, הקרח מבחינתי הוא רק כלי. אתה מבין מה אני אומר? אז זה גם היה. אני שואל אם אתה מבין מה אתה אומר. האם בגלל שהייחודיות שלך נפגעה, הפסקת לעשות סדנות קרח? או משהו בזה יכול, כן, זה לא כי הייחודיות שלי נפגעה, זה כי הרגשתי שאנשים מפספסים את המהות של מה שאני מנסה להעביר, כי מסתכלים רק על הקרח, וזה כאילו אפילו ממש טכנית לוקח לי מלא זמן מתוך הסדנה, שבכלל אני רוצה. האם סיפרת על זה פעם? על מה שאתה אומר לי עכשיו? עכשיו אני מספר פה בפודקאסט. אז אני הייתי רואה תוכן שאתה מעלה ואומר, תקשיב, אני כל כך שמח שיש כל כך הרבה, שהטרנד הזה נהיה זה, אבל חשוב לדבר איתכם רגע על המהות שמאחורי, אוקיי? לפני שאנחנו מתחילים להיכנס למים, ואני אספר, אתה אחד המנחים הכי טובים שפגשתי, גם בנשימה, וכנראה הכי טוב, כן, בכניסה לקרח. נשתף, יש לנו פעם אני ואתה עושים ריטריט, נכון? עושים. ואני אומר, אתה היחידי שמסוגל לקחת אותי למקום שבו הנוכחות וההחזקה וההקשבה, ותמיד אומר, אתה מאמן, אתה לידר, אתה מנטור של טופ 1, כזה של אנשים שכאילו אפשר כבר לעבוד עליהם, ואתה יודע לקחת אותם. אז אם אני הייתי רואה תוכן שלך, שמדבר ואומר את זה, ואומר, זה מדהים שיש סדנאות קרח וזה, אני רוצה לשתף אתכם רגע בפרוטוקול הכנה לכניסה לקרח שאני עושה, וזה הפרוטוקול שאתם תעברו איתי, כן? בהתחלה נתחיל את ה-X נשימות, אחר כך נדבר, ניכנס, נבין מהי כניסה נכונה, נוכחות, איך זה קורה. בסוף הסשן נתרגם את זה ליומיום שלנו, איך עושים. זאת אומרת, אל תמהר לברוח מהשיחה על כולם עושים סדנאות קרח, וכאילו שיט, הייחודיות נפגעה, או משהו במהות נראה כזה אותו דבר, אז יראו אותי נבוא ויגידו, זה עוד מהסדנאות קרח? דווקא פה, אני כן חושב שזו הזדמנות להגיד, איזה יופי, שהטרנד הזה, או הרבה אנשים פותחים, בין אם זה, אתה יודע, מרכזים, ובין אם זה ספייסים שהם בבניינים של סדנאות קרח,
אני כבר לא רוצה להיות נבו שעושה סדנאות קרח. אני רוצה להיות נבו שמצעיד את התחום. אני, כאיתן, אני לא רוצה להיות מאמן מנטלי. וגם לא בעלים של חברת אימון מנטלי. אני רואה את עצמי כשליח של התחום. וכשאני רואה אנשים שהם קוראים לעצמם מאמנים מנטליים, והם לא, וכשאני שואל אותם מה זה אימון מנטלי, והם אומרים לי זה הדמיות ושינוי דפוסי חשיבה, זה לא. אימון מנטלי זה הפסיכולוגיה של הביצועים, איך אתה עוזר לאדם להגיע לתפקוד מקסימלי גבוה לעבר השגת מטרותיו בתנאי לחץ, נקודה. זה אימון מנטלי. ואני מרגיש מחויבות להצעיד את התחום, לשפר את התחום, להגדיר אותו בצורה נכונה, להיות סוג של ראי של הדבר הזה, ולשפר את זה בכל פעם. אז אני כבר יוצא מהאדם שמתעסק בזה כבעל עסק, ואני מתעסק בזה בתור כלי שרת לתחום הזה. ואם אתה רואה את הדבר הזה, מי ששומע אותנו, זה כאילו רמה אחרת. זה רמה אחרת שלוקחת את התחום ואומרת, בא לי לשים אותו במרכז, כי איזה יפה זה יהיה. ומדהים שכולם הרוויחו מסדנאות כך, מדהים לי שאני מכשיר מאמנים, אתה יודע את זה, אנחנו מכשירים עכשיו, וכיף לי שמאמנים מנטליים יוצאים ועובדים במועדונים, בקבוצות, בארגונים, בחברות, זה מדהים. למה? כי זה ממש כאילו מייצר הרמת תודעה לכולם, וביצועים והישגים ותוצאות, וזה מדהים. אז ככה אני חושב על הדבר הזה, זה לא למהר לברוח, או כשמשהו לא עובד, או כשכולם עושים כמוך. בתוך מה כולם עושים כמוך, בתוך מה עובד כבר לכולם, תעלה עוד למעלה. וזה נראה לי משהו שהוא... ולך הוא נראה מובן מאליו, כי אתה איש של מהות ועומק, בזמנית זה לא מובן מאליו לאנשים. כן, הם לא קולטים, כי מבחינתם, נגעת כאן בנקודה מאוד מעניינת, שבאמת לא חשבתי עליה ממש, אז זה כאילו, כי הרבה פעמים דווקא כשאני עובד עם אנשים, יש כאן איזשהו בלנס, כי כשאני עובד עם אנשים, או שהם פונים אליי, לא יודע, אנשים שהם, נקרא לזה, הם לא יכולים לעשות סדנאות נשימה וקרח עם כל העמך, כי הם צריכים, כי הם או מוכרים מדי, או ידועים מדי, או כאילו כזה, בא להם משהו אחר. אז, והרבה פעמים, הם כאילו באיזשהו מקום רוצים, אבל הם לא רוצים את אומר לי, לא, אתה עושה נשימה? לא, זה לא בשבילי. כאילו, אני דווקא רוצה. כלומר, הכלי, הוא נתפס לאנשים כאיזה משהו, ואז בעצם תמיד אני מוצא את עצמי מתבלבל, או אני חושב שזה באמת, שוב, מחזיר אותנו לשיחה הכללית, כן? על רגע פוקוס במיקוד ומה לעשות. כי איך אתה יכול להסביר לבן אדם מה המהות של התהליך שהוא יעבור, בלי לדבר על הכלים שתעביר? סתם, זה ככה, לקחנו נישה. אוקיי. אבל כן. אז אם אנחנו עושים רגע סדר בשיחה, חוק הפוקוס מספר 1, לחתור למגע, לפגוש אנשים. אוקיי? החוק השני זה לייצר עבורם תהליך שישפר את איכות חייהם דקה אחרי שהם יצאו. זה אומר שהפוקוס שלך כשאתה מדבר איתם לא צריך להיות על הנשימה. הוא צריך להיות על איך החיים שלהם השתנו דרך הנשימה. אל תדבר איתי על, אתה יודע, על בוקס ברידינג, כן? 4-4-4, מדהים, למרות שאני יודע שזה מדהים, אבל אני איתן, עכשיו שהכרתי אותך, נבוא לראשונה, ואני אולי, אתה יודע, אתה מלווה לא מעט אנשים שהם טופ 1, שהם בעלי חברות, אנשים שהם על הקצה כל הזמן. דבר איתם על הקצה שלהם. כשאני מבין יותר ויותר מי הקהל שלי, ברור לי מה הוא עובר ומה הוא חווה, ואני עוד משפר את זה ועוד מדייק את זה, אבל אני לא אגיד לו, בוא נלמד איך להגיע להישגים, כי אני יודע שהוא לא שם, יכול ללמד אותי ועוד 1,000 איש איך להגיע להישגים. כן. אבל אני כן אדבר איתו על מה העניינים שם בפסגה, מה קורה? איך המשקולות ככה של להחזיק את הטייטל שאתה מחזיק? כן. מה העניינים שם? מה דרגת המתח שאיתה אתה מתחיל את היום דווקא כשאתה מצליח? איך זה מרגיש כל פעם שאתה נמדד כל הזמן על השורה התחתונה? אחרי 4 משפטים הוא כבר ידע שאני איתו, או שהוא יבין שאני עבורו, וזה נראה לי הרעיון הגדול, שזה חבר טוב אמר לי, אנחנו לא מוכרים אתה רוצה שבן אדם
יבוא בגלל הדרך שאתה מעביר אותו. אבל כל מה שעובר לו בראש זה מה יוצא לי מזה עכשיו, נכון? כן. מה התוצאה? אוקיי? אז אני חושב שאם תשלב את שניהם באופן שבו אתה מתקשר את זה, זה יכול להיות ממש ממש מדהים. ואם נמצא מנכ"ל או בעלים של חברה, ואותו לא מעניין הנשימה, אותו לא מעניין אימון מנטלי, אותו מעניין עובדים שנעים בצורה מדהימה, שהם לא נשחקים, הוא רוצה ביטחון עבור האנשים שלו, הוא רוצה להגיע ולהיות חיוני בתור הגוף שלו, אז אני אדבר איתו על זה. אדבר איתו על זה. אני אדבר איתו על זה שהעובדים שלך מרגישים את התדר שלך בלי שאתה שם לב. אתה חושב שהם צריכים עזרה וייעוץ ואימון? לא, אתה צריך אימון. אתה המנכ"ל, אתה הבעלים. כי גם כשאתה בחול, בדוביי, בלונדון, בכל מקום אחר, ואמרתי את זה ללא מעט אנשים שהם בעלי חברות, מה נראה לך? שהם לא מרגישים את הסטרס שאתה נמצא בו? מה נראה לך? שהם לא עובדים בלחץ שם למטה כל המנהלים ותתי המנהלים ואנשים עד לנציגים? ונראה לי שהשיח הזה הוא שיח בריא. ואגב, אני חושב שאנשים בשלים לקבל את השיחה הזאת ישר, בדוך, וזה גם למי ששומע אותנו ונותן שירות, ונותן, אתה יודע, ערכים, בין אם זה שירות, ייעוץ, מוצר, זה יפה יותר לא להתייפייף כבר בטקסטים שלכם. זה כאילו להיות ישיר ונוגע ואמיתי, זה מעולה, אנשים מחכים לזה. אנשים מחכים למי שיגיד להם את האמת, כן, כן. מדהים. אז אתה יודע מה, אז עכשיו יש לי שאלה. אני שאלתי, עשיתי שיעורי בית, מה שאני עושה לפני כל פרק, הנה אני מוציא, שאלתי, את כל זה אמרת בלי טלפון, כן. כן, את כל זה, שאלתי בכל מיני קהילות, מה הייתם רוצים לשאול את איתן? ואתה יודע מה השאלה שחזרה הכי הרבה פעמים, והיא דווקא מתקשרת לי פתאום, ממש פתאום זה בגלל זה לשיח, יש כאן עוד כמה שאלות שתכף אני מתקיל אותך, אבל השאלה שחזרה כמה פעמים, היא איך מגיעים להתראיין בפודקאסט שלו. וואו. רגע, מה זה פתאום העלה לי? במהות. בדיוק מה שאנחנו מדברים עכשיו, אתה מראיין את האנשים שמבחינתך, אני מניח, תכף אתה תגיד, הם הכי טובים בדבר הזה, בדבר ספציפי, כי אתה תמיד מחפש את הדבר, את הקצה. עכשיו, אם המסר של בן אדם הוא מאוד מזוקק, ומאוד ממוקד, ונגיד שהוא כבר מרצה, מדבר בכל מיני מקומות, אז אתה, נראה לי, כפודקאסטר, יכול להגיד, אוקיי, אז הנה, זה בדיוק הדבר. כלומר, דווקא אנשים שהם מאוד מאוד מפוקסים וממוקדים, אתה מבין? כאילו, עכשיו, נראה לי שהמהות של השאלה היא לא ספציפית על הפודקאסט של איתן עזריה, אלא אנשים שואלים איך אני יכול לקבל חשיפה גדולה יותר בפודקאסט כזה או אחר, למה שהוא יזמין דווקא אותי, מי אני צריך להיות כדי שזה יקרה. אז שאלת וענית. לא, אבל עכשיו אני רוצה את התשובה שלך. כששואלים את השאלה איך אני יכול להיות בפודקאסט שלו, הם שואלים, הרבה שואלים, או לפחות מגיעים עם יהיה לי מגניב להתארח. אני יודע שיהיה לזה כמה עשרות אלפי האזנות לאורך הדרך. ובוא תראיין אותי. אני חושב שאני יכול לתרום לך המון לפודקאסט. שיחות שכאילו קורות או טקסטים שאנחנו מקבלים, ואגב אני בטוח שהם מאמינים בכל כוחם שיש להם ערך מדהים להביא. אבל ברוב הפעמים, והסיבה שאני ברוב הפעמים לא מתחיל עם זה, כי זה בקשות שהן נראות ככה. איתן, מה העניינים? יש לי סיפור חיים מטורף, השפעתי על הרבה אנשים, אני חושב שאני יכול להשפיע ולהעניק המון דרך הפודקאסט שלך, אני אשמח להגיע להתראיין. וזה קצת, אני יוצא רגע ולא עונה, אתה יודע, מכבד ומכיל, אבל אני לא מכיר אותך, לא שיתפת עוד קצת יותר, לא הבאת איזה זווית. אני הייתי מצפה לתשובה כזו, או אני הייתי מצפה לפנייה כזו. איתן, מה העניינים? עברתי על כל 256 הפרקים שלך. שמתי לב ש100 מתוכם זה סינגל, כל השאר זה אתה מארח. שמתי לב שיש נושא אחד שעדיין לא דיברת עליו, וזה הנושא. הייתי שמח לבוא ודווקא לפתוח, כן, את הנושא הזה שעדיין המאזינים שלך לא דיברו עליו. הנה 5 הנקודות שהייתי רואה לנכון לעלות בפרק, ואתה יודע מה? גם אם בא לך להקליט את זה בלעדיי, קח תקליט, אני חושב שזה יעזור לפודקאסט ולמסר שלו לצמוח. ואמרתי את מה שאני אומר לך עכשיו רק לשני קהלים. פה פעם ראשונה לקהל שלך, ולחברי תוכנית ההכשרה ולבוגרים שלי, כי שיתפתי אותם באמת. וואו. למה אני אומר את זה? כי מרגישים, וכולנו מכירים את זה,
כשמישהו פונה אליך, מרגישים את האנרגיה, את התדר של למה הוא פנה אליך. הוא בא לקחת או לתת. ואני מרגיש את זה בשתי משפטים הראשונים. אגב, פעם מישהו כתב לי משהו אחרת, עפתי עליו, כי הרגשתי באנרגיה שהוא מה זה בנקי. באמת בנקי, והיה זה, ממש ככה. וברוב הפעמים זה איך אני יכול להתקדם. לא על גבי הפודקאסט, לא על חשבון, אני אריח את זה מקילומטר. זה לא זה. זה... אני רוצה את הדרך המהירה, ולא מוכן לעבוד, ולא מוכן להיות ביגיעה, ולא מוכן שהצד השני יחווה צמיחת ערך כתוצאה מהנכונות שלי להגיע לכאן, וזה אותי גומר, אחי. זה אותי גומר. אנשים שלא עושים את השיעורי בית. אנשים שקל יותר להיות באיזי, ויש מלא עצלנים. מלא, אחי. ואני מריח עצלנים מקילומטר. ותשמע את הטון שלי. כן, הייתי רגוע עד עכשיו. אני ילד שגדל לעולם הישגי, שאתה, דרך היחידה שלך אולי לקבל צ'אנס בחיים האלה, זה כל... מה זה עצלנות? אתה מתאמן פי 4 מכולם, אתה עושה יותר מכולם, אתה נמצא יותר מכולם, ואז אולי, בוא נראה, אולי שם. זאת אומרת, אתה מוכן לתת דליברי בידיעה שאף אחד לא מבטיח לך שתגיע. ופה לצערי בעולם הזה שכאילו הכל נראה כזה מהיר, בו מתארחים, גם הפודקאסט שלי אין לו מהות של פודקאסט להיות פודקאסט אירוחים, שכולם מתארחים אצל כולם ובאים, זה לא המטרה. שים לב, הפודקאסט לא נועד להיות תוכנית רעיונות גיא פינס. הפודקאסט נועד להיות שרת של מסר, ואדם שלא נמצא בשירות המסר שחשוב לי להביא, של הרמוניה בין הישגיות לבין אנושיות, אם אין את המסר הזה, אין סיכוי. מבין? כאילו כן, זה מין דברים כאלה שעבורי זה מין סמן. אני לא בא למלא פה. ואגב, רוב המאזינים אומרים, תמשיך לעשות לי סולו, תעשה לי טובה, תביא לי סולו, מתים על זה, כאילו, אתה יודע, אני שומע את זה גם מהם. סולו יותר קשה מלהביא פרק שבו אתה מארח. אבל אם אני מביא אורח או אורחת, זה צריך להיות כאילו, אתה יודע, כאילו שיחה שנוגעת במיץ, שיחה שתהיה פי 1000 יותר טובה ממה אני אדבר לבד. וואו. אני מקווה שעניתי. האמת? ואגב, לא קל לי להגיד לו. לא. כי אני לא אוהב את זה, אבל צריך שישמעו בשבילם. אני רואה לנגד עיניי, תהיו כל כך טובים במה שאתם עושים, שאני אתחנן לארח אתכם. זאת צריכה להיות המטרה. לא כי אני כזה גדול, אלא כי אתם כל כך כאילו, מקסמתם את האדם שאתם, ששם תגידו, מי זה הביולוגיה של הווינרים? בוא, חכה, תירגע שני, כאילו כזה. כן. עוד אחד בתור. זה, כאילו באלן אלן, קודם כל נתת כאן תשובה, אני חושב, כל כך מזוקקת, ואלה שמאזינים שהיו רוצים את זה פעם, אני חושב שזה פתאום נותן, כי בעיניי הדברים האלה מייצרים פוקוס ומיקוד. יסביר. כשאתה רוצה להתקבל לעבודה מסוימת, אז אתה, וזה פתאום ככה, פתאום נפל לי האסימון, למה דווקא בעולם העצמאי זה יותר קשה להתמקד? כי כשאתה רוצה להתקבל לעבודה מסוימת, אתה יודע מה, אוקיי, מה דרישות מקצוע, מה אני צריך לעשות, ללמוד פחות או יותר. יאללה, אני הולך לעשות את זה עכשיו, ללמוד, ובסוף אני אתקבל, יש לי, לא יודע, מישהו יש לו מטרה לעבוד במייקרוסופט, הוא רוצה את זה. אז הוא יודע מה צריך לעשות. עכשיו, פתאום אתה נתת כאן שני דברים, אחד פרוטוקול, כאילו אתה רוצה לעשות משהו, יש לך מסר זה, אבל אמרת באלן אלן משהו שבמש מעניין אותי, בא לקחת או לתת. כי אני חושב שזה לא קשור לפודקאסט, מה שאתה אומר. כאילו זה ממש אחד הדברים שאני שומע אותם, זה קטע, היום בדרך לכאן הקשבתי לזה פודקאסט שדיבר בדיוק על זה, על העניין של, הוא דיבר על זה שגם אם אתה נגיד מרצה מול עכשיו מלא אנשים, אבל בתוך תוכך מה שאתה רוצה זה את האהבה שלהם, הם ירגישו את זה. לגמרי. כי אתה לא באת באמת רק לתת להם, אולי באת גם, אבל גם תכלס אתה רוצה לקחת. וואו, איזה... זה בדיוק זה, זה בדיוק ההוויה והאנרגיה שלפני המעשה. היא תורגש במעשה. היא תורגש בטקסטים. זאת אומרת, אותו אימייל, אותו פוסט, אותו רילס, אותו סטורי שכתבנו בציפייה לקבל משהו, או בהמתנה לקבל משהו, אל תעלו את הפוסט הזה. אל תעלו. לא לצאת לדרך לפני שאתם סגורים שגם אם אני אקבל את ההייט הכי גדול שיכול להיות, אני מעלה, אני חייב להגיד את זה. נקודה, מעלים, תודה רבה, שלום. אז
אתה יודע, אנחנו מכירים את זה בהכשרה, אבל יש את השלב שבו אנחנו מדברים באמת כאילו על האמונות ועל המנטרות הפנימיות שכל כך צריכות להיות לנגד עינינו. אז מי שנמצא איתנו, ודיברנו לא מעט על הדבר הכי חשוב, שזה לפגוש את האנשים, לפגוש את הקהל, לפגוש את זה, כן? ולפגוש את האנשים במסר שלאו דווקא הם יאהבו. לפגוש אנשים בשירות שאולי יגידו כן אבל. לפגוש אנשים ברעיונות שלאו דווקא ייכנסו. אבל אם הרעיון הוא משהו שאתם סגורים עליו, אז רגע לפני שאתם יוצאים לדרך, ממש להגיד, הנה אני סומך ובטוח שזה המסר שאני צריך להנגיש ולהביא לעולם. וללא תלות באיך הוא יתקבל, אני יודע שעצם הפצתו לעולם, זאת התוצאה. אמן, שלום, פאבליש. לשחרר, להמשיך את היום. ממש. ממש כאילו, מנטרה. ממש המנטרה הפרטית וקחו את זה ותתנו לזה מסאז' וכל אחד ואחת שמאזינה שומעת, ממש ככה. הנני בוחרת לסמוך ולתת גב למסר ולפוסט ולחוויה שאני הולכת ליצוק עכשיו למילים. ואני סומכת ובטוחה שהיא תגיע לנשמות הנכונות. ואולי הם לא יכתבו לי, ואולי הם לא יגידו לי מילה, אבל הם יגיעו כי אם משהו בתוכי היה בשל להוציא עכשיו את המסר הזה, יש מישהו בצד השני שבשל לקבל אותו. וואו. אמן, תודה, פאבליש, שלום. שחררו את המסר, תוציאו את הפוסט, תעלו, תשלחו את האימייל, ותמשיכו את היום, כי אם לא נמשיך את היום ונהיה, אתה יודע, רגע, חזרו אליי, לא חזרו. היו לייקים או לא. ירגישו את הנזקקות שלכם, וזה גם ישפיע על המסר. זאת אומרת, היכולת להיות מצד אחד בתנועה הזאת של העשייה, ושל השחרור, כן, הרצוב, השוב הזה, התנועה הזאת, זה הסיפור. ואז יש בך יותר אנרגיה לעוד דברים. כי עשית, ולא היית עכשיו בנזקקות של מתי זה יניב לי, וכמו שאמרת, וכמו שאנחנו מדברים, מרגישים את זה. על הבמה, בטקסטים, בכל דבר, ואיזה כיף זה. לעשות משהו, להעלות טקסט, להביע רעיון, כשאתה יודע שאתה מוגן ללא תלות במה יקרה. מעצם זה שאתה החלטת, וסגרת את העסקה עם עצמך, שעצם העלאת התוכן והפרסום שלו, זאת ההצלחה, נקודה. זרקת לסל, ניצחת. לא אם קלעת ניצחת, זרקת ניצחת. כי זרקת שנייה לפני הסיום, דקה לפני הרגע המכריע. הרגע הזה שבו אתה אומר, בין אם עכשיו הניצחון יהיה עליי, או ההפסד יהיה עליי, אני יוצא. למה? כי הניצחון הכי חשוב הוא הזריקה. וואו. תשמע, לקחתי לאחת השיחות הכי מעניינות שהיו לי כמאמן מנטלי בתחילת הדרך, באליפות הראשונה עם הפועל באר שבע, ישבתי עם אחד הכוכבים של הקבוצה, וזה יום לפני משחק על האליפות. מנצחים, אלופים, מפסידים, אפסים של החיים. יושבים ככה, כמו שאני ואתה יושבים, ואתה רואה את הסטרס. מה זה הוא בסטרס? גם אני בסטרס, אתה יודע, כולנו בטירוף. יום לפני משחק על האליפות, הפועל באר שבע, 10 חודשים רצים, 40 שנה המועדון לא זכה באליפות, הוא אחד השחקנים הכי משפיעים, ואיכשהו עולים לי ככה 3 שאלות, שאני לוקח אותם היום לכל הרצאה שלי, או לכל תהליך, ואפשר לתת אותם גם כאן. ושאלתי אותו, אגב, אנחנו יושבים, וכותרות של עיתונים פזורים לנו פה ככה מולנו, בלי הסחות דעת. כדי להתעמת עם הפרופו, לא, דווקא כסמיר, בוא נראה עם מה אנחנו מתמודדים. וואו. כותרות הכי משוגעות של כל העיתונים שמדברים על הכוכב, ועל הזה, ועל הפייט, ואז שאלתי אותו, תגיד, מה יקרה אם ננצח מחר? התשובה הייתה קלאסית, מה אם ננצח? אז יכתבו על שמנו רחובות, הפועל באר שבע אלופה, הכל יהיה מדהים. הכל יהיה אדיר. ונכון, ואמרתי לו, אתה צודק, ומה יקרה אחרי 3-4 חודשים? כאילו, תהיה אליפות, נצא לחופש, נחזור, וכמובן נתחיל את המרדף הבא, לאליפות הבאה. זאת אומרת שגם אם ננצח, אחרי כמה חודשים, הכל יתאפס, ואתה תצטרך לעשות את זה שוב פעם. ואז שאלתי את השאלה השנייה שהייתה, ומה יקרה אם נפסיד, ולא נזכה באליפות. זה היה כבר כאילו תשובה קצת פחות נעימה, מה זה, אנחנו נהיה גמורים. באמת, נהיה גמורים, לא נצא מהבית שבועות. ואמרתי לו, אני יכול להסכים ויש מצב שאתה צודק, ומה יקרה אבל 2-3 לאחר מכן? אז כזה טיפה התעשת ואמר, ככל הנראה נקום.
לא תהיה ברירה, יש עוד מחנה אימון, עוד פעם, ונרצה עוד פעם לרוץ על האליפות. אז אמרתי לו, אוקיי, זאת אומרת, ללא תלות בתוצאה, ניצחון או הפסד, וללא תלות בפסגה ובדאון שיהיה לנו, אחרי חודשיים-שלושה, בכל תוצאה, אתה תתאושש ותמשיך. הוא אמר לי, כן, זה נכון. והשאלה השלישית הייתה, אבל תגיד לי, מה יקרה אם לא תהיה אתה במשחק האליפות? פה הוא עונה לי תשובה שכולנו זקוקים לשמוע. הוא אמר, את זה אני לא אשכח בחיים. על זה אני לא אסלח לעצמי בחיים. את זה אני אקח איתי לכל חיי, ועל זה אני לא אסלח. ומפה כבר לא היינו צריכים לעשות שום דבר, הוא קיפל את העיתונים והלך לישון. ומה המסר פה? כל המהלכים שנעשה, ניצחונות, הפסדים, אם הפוסט יתקבל, אם השירות יהיה טוב או פחות טוב, דקה אחריו יהיה לנו את האפשרות ללכת קדימה ולשחזר ולעשות את זה עוד פעם ולשפר את זה. אבל אם לא נהיה אנחנו, אם נסיים ימים בתחושת חרטה על דברים שלא עשינו במהלך היום, על המוצר הזה שלא פגשתי, על הפרק הזה שלא העליתי, על התוכן האמיתי, לא זה שאני רוצה שישמעו וימחאו לי עליו כפיים, אלא על תוכן האמיתי. את זה ועל זה אנחנו לא נסלח ולא נשכח לעצמנו בשקט בשקט וזה יצטבר. אתה מכיר את הספר, איך הוא נקרא? 5 החרטות, אם אני לא טועה? שעשו מחקר על אנשים שהם רגע לקראת מוות, על ערש דווי. כן, אז המחקר על אנשים שרגע לפני מותם נשאלו על מה אתם מתחרטים בחיים, אז כולם אמרו אותו דבר. אנחנו לא מתחרטים על הדברים שעשינו ולא צלחו, אלא על הדברים שלא עשינו ואין לנו סיכוי עכשיו לחזור חזרה בזמן ולעשות אותם כי אין זמן. אז אני רוצה להגיד למי שומע אותנו שאין זמן. אין זמן למסר שלכם. הזמן הוא עכשיו. עכשיו צריכים לשמוע את המסר שלכם. עכשיו צריכים לקבל את הערך שלכם. עכשיו צריכים להיות אנשים שבעצם מבינים שיש אנשים מפוזרים עכשיו במדינה שלנו, בעולם שזקוקים לכם. אז אני מפסיק להיות תקוע מתי זה יניב לי משהו, ומתחיל לצאת החוצה, לעזור לאנשים שזקוקים לי. לישראלים שזקוקים לי, ליהודים שזקוקים לי בארץ ובעולם, ולאנשים שיושבים עכשיו, ובגלל שאתם ואנחנו ואני איתן תקוע בעצמי, יותר אנשים לא מקבלים אותי. יותר אנשים לא משתפר להם החיים, ועל זה אני לא מוכן לעבור. ועל זה אני לא מוכן לסלוח. ועל זה אני לא אסלח לעצמי. אז אני לא רוצה לסיים ימים בתחושה של אני מקווה שהכל עבר בסדר, אלא לסיים ולהגיד, תגיד, הייתה הזדמנות לחיות את הייעוד שלך ולא חיית? היום, היה לך אפשרות לשלוח מסר, לעלות פוסט, לשתף את העולם במשהו, להציע לעוד אנשים את המוצר שאתה נורמלי, תגיד, יש לך מוצר משוגע, אתה לא מציע אותו? איך מסתובבים אנשים בחיים בלי לגעת במוצר שלי, שהדבר הזה יחרפן אתכם כל היום וכל הלילה? אני קם בבוקר אומר, איך אנשים לא חיים ולא איך הביולוגיה של הווינרים לא 4 מיליון האזנות, איך לא 40 מיליון, איך? ככה, סתובבו ככה. ובהתחלה אתם תגידו, מה אתה מבלבל לי עכשיו? כן, סתובבו ככה. ותשאלו ותתעצבנו מזה. אל תתעצבנו בקטע של למה לא רואים אותי, למה לא כן. תתעצבנו איך יכול להיות שאני עדיין לא הצלחתי למצוא אולי את המסר אליהם. ולצאת עם זה לדרך עוד פעם, ועוד יום, וכל יום זה טסט, וכל יום זה פיילוט, וכל יום זה... כן. אתה יודע, יש לי, אני רוצה לתת את האינטק שלי על הדבר הזה, בתור איש וולנס נקרא לזה, שבאמת, ראיתי לא מזמן, בסדנה של בניהו, ששנינו מכירים אותו, סדנה מדהימה, היה כאן בפודקאסט גם, והיה שם איזה סרטון מכאן 11, אני לא יודע אם אתה מכיר אותו, על הבחור ההוא שהקים את השירותים הציבוריים, אתה יודע על מה אני מדבר? וואו. אז אני אתאר את זה, יש איזה בן אדם שהוא פעם היה בכלא וזה, והוא בטבריה נראה לי, או משהו כזה, הוא האיש תחזוקה של איזה שירותים ציבוריים, והם נראים כמו ממלכה. הוא כל היום שם בשירותים מבחינתו, זאת השליחות שלו. לא, אתה שומע אותו מדבר במילים, היית יכול לחשוב שהוא מנכ"ל, אני לא יודע, טסלה, כאילו, הוא אומר, אני כל יום מגיע לכאן, וחשוב לי הלקוחות, עכשיו אתה אומר, מה לקוחות? שאים 3 שקל כדי להיכנס לשירותים, ואתה רואה בתוך השירותים מראות ואומנות. וואו. ומה שאני רוצה להגיד על מה שאמרת, שאולי זה, אני אומר את זה קצת לעצמי, ומעניין אותי מה אתה חושב על זה, זה לפעמים הדבר, הלחץ שזה יוצר, עדיין לא הגשמתי את כל השליחות שלי, הוא כאילו מבלבל מלהבין מה השליחות, כי לפעמים, אצלי למשל אני אומר, עכשיו בתקופה הזאת נגיד, שכל בוקר אני קם ואני מתעצבן, איך עוד לא? אז יש לי איזשהו כזה שאומר, רגע, אבל אני גם, חלק מהייעוד שלי זה להיות אבא לשתי תינוקות. כאילו,
בשביל זה הבאתי אותם לעולם כאילו כדי להיות איתם, ובהכרח זה אומר שהרבה מהשעות ביום שלי אני אשקיע בזה. ואני לא אוכל כרגע להגיע אתה מבין את ה... מבין לגמרי. השליחות שלך היא מה שצריך ממך עכשיו. שוב פעם, שליחות זה לא הדבר העתידי שאני צריך להגיע אליו. שליחות זה מה צריך ממני עכשיו. כן, יש לי מטרה עתידית, אבל אני מבין גם שיש דברים שצריכים ממני עכשיו. המשפחה שלי צריכה אותי. הילדים שלי צריכים אותי. אשתי, בעלי, כל אחד צריכים אותי. כן. שזה לאו דווקא תמיד השפעה על מלא אנשים. בדיוק ככה. בוא נצא מהסרט שהמילה שליחות קשורה ללהיות על במות מול 2,000 איש. הרגע הזה מול הילדים, השנייה רגע שעה הזאת לעצמך, היכולת רגע להגיד, בונה, לא קיבלתי עכשיו את הכפיים, את הבמות. מי אמר ששליחות זה הדבר הזה? ואיזה יופי זה שיש לך שעה עם הילדים שלך, שבנית חוויית אבא, תגיד, איזה תשתית מטורפת של עתיד וצמיחה בנית כשהיית שעה עם הילדים שלך. שלקחת זמן עם אשתך, תגיד, זה נורמלי? ובגלל שעולם ההתפתחות האישית עסוק בשליחות זה, ספרים, סדנאות, הרצאות וזה, כולם מתבלבלים. מה נסגר? שליחות זה לא זה. שליחות זה היכולת באמת להיות בנוכחות, בא לך ספרים, הרצאות ובמות סבבה, אין בעיה אם זה בסדר. זה לא הגדרת השליחות האולטימטיבית לכל בני האדם. ואז מה קורה? שומעים את זה אנשים שבאים להתפתחות אישית ומה אומרים? בוא, אני לא שם, אני לא בשליחות שלי. אם בילית הזמן עכשיו כרגע עם המשפחה, עם הילדים, עם האישה, עם עזרת, אם עכשיו אתה כרגע עדיין שכיר, ואתה פשוט משנה את איכות החיים של אנשים, אתה בשליחות שלך. וזה שאתה רואה טיקטוקים שאומרים לך ששכירים זה לא סיפור, זה מדהים. אבל זה השליחות שלך כרגע, ואם בא לך להיות משהו אחר, מדהים. זאת אומרת, ייעוד זה לא הנקודה העתידית של מה אתה רוצה, ייעוד זה מה צריכים ממני עכשיו. ולא משנה מה זה. ולא משנה מה זה. וזה יכול להיות במרחבי חיים שונים, ככה שכאילו בוא ניתן, כאילו, בוא נפתח את העירייה. מדהים. יותר בריא. חושב שזה חשוב, וכאילו מאוד מוריד את הסטרס. כן. טוב, אז אנחנו ממש לקראת סיום, והאמת שהכנתי לך הפתעה קטנה. עוד אחת. רגע, אני חייב להגיד למי ששומע אותנו, נבוא סלי על חצות פה לפני הפרק, הכנתי לך שאלות, תדע לך שאם אתה זה, אתה לא, כאילו, זה לא אמרת. אתה אומר, לא עמדתי בהפתעה. לא, זה לא אמרת, רק מרים את הרף של המתח. של הזה. טוב, אז 2 דקות עכשיו, אני הולך לראות עליך שאלות. יש כזה קטע שעושים, ראיתי בזה, ואמרתי, וואלה, בא לי 60 שניות. וואו, טוב. כל שאלה משפט, כזה בקצר. בוא ננסה. דברים כזה. טוב, אז בואו נראה. מוכן? לא, אבל מה יש לי ברירה? יאללה. אם היית מתחיל היום מאפס, מה היית עושה? אותו דבר. אם היית זוכה היום ב$40 מיליון, מה הדבר הראשון שהיית משנה? יותר תורם. תורם יותר. כן. מה ההחלטה הכי חשובה שעשית בחיים? אשתי. מה הכי מפחיד אותך? בריאות של המשפחה. מה החלום שאתה עוד לא מעז להגשים? לצאת לעולם עם המסר שלי. באנגלית. באנגלית? כן. איך אתה בוחר על מה לוותר? בוחר על מה להרוויח. מה שגרת הבוקר שלך? וואו. בנות, בוקר טוב לאשתי. בנות, אוכל, תפילין, קפה, מתחילים את היום. אם היית צריך לבחור בין שפע לשליחות. הם אותו דבר. הם לא יכולים לעבוד אחרת. חייבים לעבוד יחד. דבר אחרון, תן לי את הדבר האחד שאתה עוד לא, אתה צריך לשתף אותו, אבל דבר אחד שאתה עוד לא משתף עם הקהל. זה חייב להיות תשובה בשורה? לא, תן תשובה. שלמדתי שבעולם האותנטיות, אתה חייב לשמור דברים לעצמך. כולם חייבים לדעת הכל. מאוד מאוד חשוב. זה נראה לי מסר משמעותי. כולם נהיים אותנטיים, שופכים הכל.
יש דברים מדהימים, שמור לעצמך, לחיים, למשפחה, ליחסים, וזה אולי תשובה עם 10, בגלל שהיא תשובה אחרונה, והיא תשובה טובה, וזה מדהים, זה מדהים. לייצר מרחב גבולות פנימי וחיצוני בריא. שוב פעם, יחסית אני די חשוף, כן, אין לי איזה סודות, לא תמצאו איזה משהו עכשיו, אבל שירו לעצמכם את הספייס הפרטי שלכם למשהו. לא הכל חייב לעלות לאינסטגרם. זה משהו שכן ככה מרגיש לי טוב לשתף לקראת סיום. מדהים. וואו, איתן. שמע, עברנו כאן מסע של וואי, מסע. מיקוד, פוקוס, עניינים, כאילו, אני מרגיש שככה עברנו באמת כמה נושאים, לא ממוקד היה הפרק הזה, אבל בסדר. התמקדנו במעברים. התמקדנו בלא להתמקד. ווואלה, כאילו גם החלק הזה של באמת לדעת על מה לוותר, שדיברת, ואני חושב שגם על העניין הזה, לי אולי מאוד חשוב להדגיש ככה בסוף הפרק, שיקחו מכאן את הדברים, ששליחות לא חייבת להיות סטרס, שליחות לא חייבת להיות מלא אנשים, בדיוק מה שאמרת בסוף, אפשר לשתף, אבל לא את הכל, כאילו, זה סבבה, כאילו, חלק מהזה, ודיברנו גם על מה שנקרא, איך להגיע לפודקאסטים, איך דווקא להיות נותן, איך להיכנס למנטליות של אני נותן ולא מקבל, ועוד מלא דברים, אז תודה. לגמרי, שסיכמת פה את זה מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד יפה, כי זה, כן חושב שהוא היה ממוקד, כן הייתה לו מטרה. לא להסתכל על $1, לא להסתכל על השקל, לא להסתכל על הפרקים, תסתכלו על מה אתם נותנים מעבר לזה, ואתם תראו דברים וניסים גדולים. וואו, מדהים. כן. מדהים. אז תודה לך, חבר יקר. תודה לך, אחי, תודה לך, אוהב אותך. לכם אני אגיד, המאזינים בבית, שברור שאם נהניתם מהפרק הזה, ושנקרא, לקחתם ממנו משהו, אז תעזרו לי ולאיתן, להפיץ את הדבר הזה, עוד איזה בן אדם, ככה שצריך לשמוע את זה. כי למה לא? למה להיות קמצנים? לתרגל את היכולת להיות נותן. לקבל ולתת. אז תודה רבה. אני הייתי נבור פרץ, כאן הייתי איתן עזריה, אנחנו ניפגש שבוע הבא.